Hey! תודה שהגעתם. נעים מאוד, קוראים לי סתיו. סליחה על הנוף מאחוריי, הבית במעין תקופת מעבר. אני מפתחת פרונט-אנד, אני בתעשייה משהו כמו קרוב לעשור, כשכמעט חצי מזה היה פלאש, כשזה עוד היה מגניב, ועוד קצת יותר מדי זמן אחר כך. לא התחלתי כמפתחת, למדתי בכלל תקשורת חזותית, סלש עיצוב גרפי, משם התגלגלתי לפלאש, וכשהעולם השתנה, השתניתי איתו. והנה אני פה איתכם. אגב, זו ההרצאה הראשונה שלי בפורום כזה, ואמרו לי שמאוד נחמדים פה, וזה טוב לי. כי אם אתם לא שומעים את הבעלה בקול שלי, אז אתם בטוח שומעים שאני מצוננת רצח. אז למה? הבת שלי התחילה לאחרונה את שלב הלמה. מה שמכניס אותנו מדי פעם לשיחות משונות שאין להן שום תנאי עצירה. זה כזה מין, למה הדלקת את האור? כי ביקשת? למה ביקשתי? לא יודעת. למה את לא יודעת? וכו'. אז רוב הזמן זה נע על הסקאלה שבין מצחיק למעצבן, בקונטקסט וכמובן בשעה ביום, אבל מדי פעם מגיע זה למה אחד ממש עמוק ופילוסופי בלי כוונה, שאני עוד חושבת עליו הרבה אחר כך. זה בעיקר מזכיר לי שכדאי גם לי לשאול קצת יותר למה על דברים, מה שתמיד רלוונטי בהקשר של טכנולוגיות חדשות, ואני אזכיר לכם את זה בהמשך. אז רציתי להציג לכם אינטרו קטן ובתקווה כיפי, על פיצ'ר חדש ומגניב שהוא חלק מוובפק 5, שיצא לפני חודש בערך, שנקרא Module Federation. Webpack 5 מביא איתו כל מיני חידושים מעניינים, מתוכה Module Federation בעיניי הוא הבשורה הכי דרמטית. הקונספט הכללי, הוא מאפשר לנו לטעון מאפליקציה אחת, קוד של אפליקציה אחרת, ולשתף ביניהם קומפוננטות, dependencies, פונקציות ומה שבא לכם. אז בואו נדבר רגע על סיטואציה. יש לנו אפליקציית React. יש לה הרבה ספריות, הרבה dependencies, יש לה סטור ויש לה קומפוננטות. והנה תרחיש קלאסי, בואו נניח שהאפליקציה שלנו היא מעין CMS לשימוש פנימי שלנו, שבאמצעותו אנחנו בונים כל מיני חלקים, שאחר כך נשתמש בהם באפליקציה שנייה, שהיא אתר חיצוני שפונה למשתמשים. כלומר, יש לנו שתי אפליקציות. נניח שיש ל-CMS הזה פונקציונליות של preview, שמציג לנו איך האתר הזה נראה. הדרישה היא ששתיהן ירנדרו שם את אותו הקוד, כדי שהפריוויו יהיה תמיד בסינק עם מה שהמשתמשים רואים. אז מה האופציות שלנו לעשות כיום דבר שכזה? הדרך הכי נפוצה היא שאנחנו נוציא את הקוד לפרויקט נפרד, נשים אותו בריפו נפרד, ושתי האפליקציות האלה יביאו אותו כ-NPM מודול. היתרון העיקרי של זה הוא שזה מאוד נשלט ומתועד וקשה לעשות טעויות, כי בשביל להדכן את הקוד המשותף יש לנו עכשיו פלואו שלם של להריץ טסטים, לדחוף, לאשר, לפבלש. שתי אפליקציות יצטרכו להקפיץ את הגרסאות שלהם, גרסה של הדיפנדנסים, שוב טסטים, דיפלוי וכו'. החיסרון העיקרי שנגזר ממה שתיארתי עכשיו זה שזה תהליך איטי ומעצבן, עם הרבה קונטקסט טוויצ'ינג, הרבה אנשים שצריך לדבר איתם בדרך, מהירות הפיתוח נפגעת, ואם זה באג דחוף, אז ממש ממש בסה. אז, עוד אופציה שנכנסה לחיינו בסערה היא מייקרו פרונט-אנדס. אני לא ארחיב על זה יותר מדי פה, כי זה עולם בפני עצמו, אבל הרעיון הכללי הוא שגם פה הקוד המשותף הוא פרויקט נפרד, והוא נצרח ברנטיים אחרי שכנראה העלינו אותו לאיזשהו מקום, נניח כמו S3. היתרון של זה הוא שאפשר להדכן את הקוד הזה, בלי שהאפליקציות שצורכות אותו יצטרכו לעשות משהו, הן תמיד יהיו מעודכנות עם הקוד האחרון, וכמובן שזה גם חיסרון, כי אם דפקתי משהו, אז דפקתי אותו בכל המקומות. גם פה, אבל כאמור, זה חייב להיות פרויקט נפרד לגמרי, עם הדיפנדנציז שלו, זה כבר לא קומפוננטת ריאקט קטנה וחמודה על הדרך שיצרנו, וזה מוסיף לנו עוד בעיה, כי אם לפרויקט הזה יש דיפנדנציז שיש אצל הצרכן שלו, זה מאוד מנפח את כל הסיפור, בסופו של דבר זה גם משפיע על המהירות. כן. אז, Module Federation מציג לנו אפשרות שלישית, שנותנת פתרון לרוב הבעיות האלה. ב-Module Federation, כל אפליקציה מגדירה בתוכה את החלקים שהיא מעוניינת לחשוף החוצה לאפליקציות אחרות שהן בתוך ה-Federation. בשביל לעשות את זה, אנחנו נשתמש ב-Module Federation Plugin, שתכף נראה איך מגדירים אותו. בארכיטקטורה החדשה הזאת, האפליקציה CMS מגדירה את ה...
external app כ-remote שלה. ועכשיו היא יכולה לעשות import לקומפוננטות מתוכה, כאילו אין שלה. ואנחנו נקבל את זה ב-runtime. כך שכל פעם שה-remote יעלה גרסה חדשה, אנחנו נראה את זה אצלנו מיד ברפרש הבא. ולא רק שהקוד יכול להישאר in place, הוא גם מביא איתו את ה-dependencies שלו, שזה פיצ'ר סופר מגניב פה. כי אם לאפליקציה שצורכת את ה-Federated Module, חסרה ספרייה שהוא צריך, Webpack ידע להתקין אותה בעצמו. אז קצת טרמינולוגיה לפני שנמשיך לדוגמאות. Host, זאת אפליקציה שצורכת אפליקציה אחרת. Remote, זאת אפליקציה שנצרכת על ידי ה-host. ו-Bidirectional Host, זה אומר שכל אחד יכול להיות באותו זמן גם host וגם remote של מישהו אחר. שזה מאוד מגניב. אז זה היה פיץ' מחירות נחמד, אני מקווה. בואו נראה קצת דוגמאות, ואז נמשיך לדבר על מה עוד מקבלים עם זה. אגב, ליוצרים של Module Federation יש ריפו מלא בדוגמאות, אני אראה אחת מהן עכשיו. סבבה. אז במקרה הכינות היא יותר מראש. יש לנו פה שלוש אפליקציות, שרצות פה כך. אז הראשונה היא סתם כפתור של styled components, ואחת יש לנו דיאלוג של material UI, ופה יש לנו את אפליקציית ה-host, שיש לה פה routing שכזה, שלוקח ומציג את שתי האפליקציות האחרות, שזה מאוד מגניב. עכשיו בואו נראה איך הוא עושה את זה. זה הפרויקט שלנו. אפ 1, 2 ו-3. בואו נסתכל על ה-host שלנו, על אפ 1. Webpack config רגיל לחלוטין, לא חשדתי, חוץ מהפלאגין הנחמד הזה. ואלה הדברים בו שחשוב להסתכל עליהם. אז ככה, name, זה שם ייחודי לאפליקציה שלנו, שנוכל לדרוש משם דברים, וזה חשוב והוא צריך להיות יוניקי. file name, זה שם שאנחנו נותנים ל-remote entry. ה-remote entry יהיה איזשהו קובץ מניפסט ש-Webpack ייצור בבילד, והוא כולל את המטה דיסקריפשן של כל המודולים שחשפנו, והספריות ששיתפנו. זה חשוב, תכף נתעמק בזה טיפונן. כשאנחנו באים לייבא משהו מאפליקציה, זה בעצם האנטרי פוינט שלנו לשם. רימוטס, אלה כל הרימוטס שהאפליקציה תצרוך, במקרה שלנו אפ 2 ואפ 3. אקספוזז, זה כל הקבצים שאנחנו מוכנים לחשוף החוצה. ושרד, אלה כל הספריות שהאפליקציה משתפת עם אפליקציות אחרות. אנחנו גם נציין פה פאבליק פאט, כדי שיהיה לנו רפרנס למיקום הנכון, לאפליקציות שיצרכו את הרימוט אנטרי. עכשיו בואו נסתכל פה רגע על החלק של העמודים, כי נכון, אם אתם זוכרים, יש פה איזשהו ראוטינג כזה. בואו נסתכל על העמוד של הדיאלוג למשל. לראות שיש פה React Lazy, אבל זה אימפורט רגיל לחלוטין, מתוך האליאס הזה שהגדרנו ב-Webpack Config, בניים של האפליקציה, ודיאלוג. וזה... אנחנו משתמשים בדיאלוג הזה כאילו הוא קומפוננטה שלנו, אבל איך ההוסט יודע לקרוא את הקוד שלו, איך הוא יודע מה זה דיאלוג, מה כתוב שם, איך הוא נראה. אז התשובה לזה נמצאת ב-remote entry. את ה-remote entry אנחנו מביאים בתוך ה-head באינדקס HTML, אלה ה-remote entries שההוסט שלנו צורך. בואו נסתכל רגע איך נראה ה-remote entry. אוקיי, פה בהתחלה עושה רג'יסטר למשתנה גלובלי, שזה השם שאנחנו הגדרנו ב-Webpack config, אפ 1. זה למה זה חשוב. ובו יש שני דברים, get, שמחזיר את כל ה-remote modules שלו, ו-override, שמנהל את החבילות המשותפות. אם נדפיס, אנחנו עכשיו נמצאים בהוסט, אם נדפיס את window app, לא אחד, כי אנחנו app אחד, נדפיס את app 2, אנחנו יכולים, אני מקווה שרואים את זה, אנחנו יכולים לראות את שתי הפונקציות האלה.
ואם נדפיס, אם עכשיו נבקש את דיאלוג, נקבל פרומיס, שכשהוא resolved, הוא יחזיר לנו פקטורי. אז אפשר לעשות לו invoke בצורה הזאת לצורך העניין, והוא ידפיס את המודול כמו שהוגדר בדיאלוג. דיאלוג קומפוננט, אם יש לו דיפולט אקספורט ויש לו, זה מה שיהיה תחת הערך, תחת הקי דיפולט. אם נסתכל על הקומפוננטה של דיאלוג, זה מה שהוא עושה לו דיפולט אקספורט. אם יש לו עוד אקספורטים, אנחנו נראה גם אותם. יש פה תופעת לוואי מוצלחת, זה שהפקטורי הזה טוען רק את הפקג'ז שדרושים לכל מודול. כלומר, אם קומפוננטה A דורשת React ולודש, קומפוננטה B דורשת לודש, React, אז אם נריץ את הפקטורי על B, נקבל רק את React. והמודול פדרשן מספיק חכם, ככה שאם אפליקציה אחת לא דורשת לודש, אבל שתי אחרות כן, אז איזה רימוט שיטען קודם יביא את לודש בגרסה שלו, ומי שיטען אחריו, ישתמש במה שקיים. סבבה, בואו נראה עוד דוגמה לייב, שהיא גם כן מגניבה. הפרויקט השני שאני אראה הוא של ג'ק הרינגטון, הוא אחד הכותבים של הספר על מודול פדרשן. גם פה יש לנו שלוש אפליקציות. יש לנו פה header בלי שום דבר, יש לנו פה search page בלי שום דבר, כאילו יש פה את הסרצ' אבל אין לו מה לעשות, ויש לנו את האמת שזה לא הוסט, זה פשוט עוד אפליקציה שיש בה כל מיני תמונות וטקסטים, ושוב את אותו header, בטח הבנתי שזה אותו header בכולם. בואו נסתכל שנייה מה קורה שם. או שבעצם נשאל שאלה. אם אני רוצה שאפליקציית הסרצ' שכרגע אין בה שום דבר, תדע לעשות את החיפוש שלה על מוצרים שנמצאים, מוצרים שקיימים באפליקציית הום, מה אני צריכה לעשות? כי כרגע אין פה שום דבר, אני צריך להביא לפה כל מיני קומפוננטות. נלך לסרצ'. דבר ראשון, אנחנו צריכים ללכת לאינדקס HTML, הוספנו את הרימוט אנטרי של ההום באינדקס HTML של הסרצ'. אני מקווה שכולם מבינים למה אני עושה את זה, כי הסרצ' צריך לגשת לקומפוננטות מתוך ההום. עכשיו, הדבר הבא שאני צריכה לעשות, זה להוסיף אותו כרימוט שלי בוויבפק קונפיג. עכשיו, סלחו לי רגע על העצלנות. הום. והום, אני אעשה את זה כמו שהוא עושה, למרות שכאילו אני לא בטוחה שחייבים את כל הסיפור הזה. 3001. סבבה. אז עכשיו, עקרונית, search מוכן לקבל דברים מתוך הום. עכשיו אנחנו צריכים לראות מה הום חושף לנו ואיך זה עוזר לנו. אז נלך לוויבפק קונפיג של הום. הוא חושף לנו את product carousel. זה לא בדיוק מה שאני רוצה, אני רוצה את product card, ואני רוצה את fruit שמביא תמונות מתוך הרשימה הזאת. אז, נחו לי רגע שוב על העצלנות, כי זה פשוט שממש דומה, product card ו-product card, ו-fruit. ועכשיו, גם הום מוכן לתת לנו את מה שאנחנו רוצים. כל מה שנשאר לנו עכשיו זה ללכת לסרצ' ופשוט לבקש. וגם לעשות ריסטארט לוויבפק, כי שינינו פה כל מיני דברים. בזמן שהוא עושה את הריסטארט, כמו שאני יכולה לעשות אימפורט. ו-import product card product card. סבבה. את החלק הבא אני אעשה בקופי פייסט, איתכם הסליחה, זה קצת חופר להקליד את זה.
פה אני עושה פשוט מאפינג על כל הפרוט, ומציגה אותה. בוא נראה מה שלמה. ויש לנו search page שעובד. אני מקווה שזה מגניב אתכם כמו אותי, כי אני לא יכולה לשמוע אף אחד. אבל מה שרציתי להראות בדוגמה הזאת, זה שאפשר לחשוף לא רק קומפוננטות, אלא גם כל JavaScript, קלאסים, פונקציות וכו, ולא רק JavaScript, גם JSON, CSS, תמונות, כל מה שאנחנו יכולים לעשות לו import, יכול להיות federated. אז רק אפשר שנמשיך, נסכם שנייה את הפלאגין, כי אלה הדברים שממש צריך לדעת עליו. name, שם של האפליקציה, file name, שם של הרימוט אנטרי, רימוטס, הרימוטס שאנחנו נצרוך, exposes זה הקבצים שאנחנו נחשוף, ושארד זה הספריות שאנחנו נשתף. אני חושבת שזה ממש מגניב, יש לזה הרבה יתרונות, אלה העיקריים בעיניי, הקוד נשאר in place, לא צריך להוציא אותו לריפו נפרד, יש לו את ה-dependencies שלו, ואין לנו כפילויות. זה לא משנה הפריימוורק, כמובן כל עוד אנחנו משתמשים באותו אחד. לא צריך להוסיף ל-Webpack config כל מיני חפירות, כל מיני לודרים של CSS וכל דבר בנפרד. אנחנו פשוט עושים import, ראיתם? עשיתי import לפרוט. זה ממש סופר מגניב. אפשר לעשות את זה עם כל JavaScript, אפשר לעשות את זה לא רק עם JavaScript. אחלה. עכשיו רגע לפני שמסכמים, בואו רגע נשאל למה. האם אנחנו בכלל צריכים לשתף קוד ברנטיים? צריך לזכור שאפליקציות JavaScript זה דבר מורכב. כל Create React App יש לו מעל 1,000 NPM modules שמורכבים מעשרות אלפי קבצים, וכל זה בשביל אפליקציה הכי מאפנה שיש בה Welcome to React עם לוגו מסתובב. אז לאפליקציות בסקייל גדול יש מלא מלא ספריות חיצוניות ופנימיות. ומודול פדרשן מוסיף על המורכבות הזאת עוד מנגנון חדש לגמרי של רנטיים שיירינג. אז יש בזה הרבה ערך, אבל המורכבות שזה מוסיף, למרות שוובפק עושה את רוב העבודה בעצמו, היא גדולה. ואפליקציה עם רנטיים דיפנדנציז תהיה בהכרח יותר מורכבת מאחת שלו. אנחנו צריכים לנהל את המורכבות של הפרויקט שלנו, וזה אומר שבאחריותנו לבחור את הכלי המתאים. לזכור שלא כל קוד צריך להיות runtime shared, מה שנקרא עם, קוד, עם כוח גדול באחריות גדולה, באחריותנו תמיד לשאול למה. אבל לסיכום, כלי מאוד חזק לדעתי, שהוא די game changer מבחינת איך שאנחנו חושבים על ארכיטקטורה של פרויקט, איך שאנחנו עושים front end, חשוב להגיד שזה באמת רק introduction, יש הרבה heavy lifting מאחורי הקלעים שלא נכנסנו אליו היום, אולי בפעם הבאה, אני ממש אשמח לראות לאן זה הולך בעתיד, ולראות איך אנשים משתמשים בזה. תודה רבה לכם. תודה רבה, סתיו. גם בעיניי זה כלי ממש ממש מגניב. יש לנו שאלה אלייך מהצ'אט. עומרי שואל, אז בכמה קבצי קונפיגורציה של וויבבק השתמשת? לכל אפליקציה יש את ה-Webpack config שלה, אני יכולה להראות את זה, יש זה מין workspace עם שלוש אפליקציות וכל אחת יש Webpack config, זה הכל.